אני הולך לחפש משהו לשתות, אני מת מצמא. לא, אתה לא, לנס. אנחנו נשמור על הקומיקס הזה עד שיתנו אותו למנצח בתחרות התחפושות. טוב, אני מציע שנרגע קצת ושלא נדאג יותר מדי בגלל ספר הקומיקס הטיפשי הזה. אני אומר ששניכם טיפשים. אתם מעזים להראות את הפנים בכנס הזה בלי רשות שלי? אני אחסל את כולכם. מה יש לך לומר עכשיו, ג'סטרו? סבתא להם מפחידים אותי, אה? עשיתי בומבו. אתה צריך להתבייש לך באמת, בושה, הרפה, חצוף שכמוך. מה קרה פה הרגע? אתה רבת עם ילד וקיבלת מכות מסבתא. טיפשים, אני אחסל את כולכם. זה שוב ג'סטרו, והתאום שלו הוא שלישייה? מה קורה כאן? כן, הסבירים, מתברר. היי! מה? אף פעם לא ראיתי קוסם, תגיד לי? זה פשוט גדול! ידעתי שזה יהיה גדול, אבל לא עד כדי כך גדול, נכון שזה גדול? הוא תראה את זה, חליפת ארמון מוזהבת! נוכל להתחפש לאבירי המלוכה? אני רוצה להיות נדד בירלי, הוא הכי מגניב! מה זאת? קסדת מצור? בשבילי, בחינם? אני מה זה אוהבת דברים בחינם? וואו, כמה תחפושות הזויות יש במקום הזה! יש פה כל כך הרבה ספרי קומיקס! אולי כדאי שאני אוכל אותם ואבדוק איזה כוחות הם ייתנו לי. אני מרגיש שאני נהיה טיפש יותר. כן, זה היה אחד לא טוב. לא כל ספרי הקומיקס טובים. פעם אני קראתי גיליון של אבירי הזיכרון ושכחתי אותו אחרי שנייה. וואו. מה יש שם? זה הגיבור שלי, ג'וקס הבירלי. זה ג'וקס הבירלי, הוא כאן. הוא פשוט גאון. אל תגיד לי שאתה מתכוון לליצן העצוב הזה שיושב באופן לא מפתיע בהיכל האקסלבי. תסתום את הפה הספרי שלך. ג'וקס סביר לי, הוא הסיבה שאני ליצן חסר. או ג'וקס, אני לא מאמין שזה אתה. וואו, וואו, אתה היית, אתה עדיין הגיבור שלי. אז מה אתה עושה מאז שביטלו את התוכנית שלך מלפני, נו, 10 שנים ככה? או איזה פספוס, אז מה אתה עשית מאז? ספר לי הכל בבקשה. אני בעיקר ישן ברחוב ומחכה לכנסי אבירים. לפעמים אני מוצא איזו קופסת קרטון של מקרר ומעמיד פנים שיביא לה שיקלו לי.